היה מאמץ. זכר בקול של עליזה קשי, לפני המשך חקירת שתי וערב, דוד קרבושה פה, ואני מאוד שמחה שהסכים להצטרף לפסנתר שלנו. נשיר אולי, נתחיל עם שוב החיונים, זה היה איזה שלאגר שלי פעם. נכון. כן, שירו של אפי נצר. מה נבקש ילדתי הקטנה, ועל מה כן על מה נחלום? על שוב החיונים שם בקצה הגינה, וגרי אפים לא אדום. על שוב החיונים שם בקצה הגינה, וגגרי אפים לא אדום. שוב, שוב, שוב אחיונים, לו היה לנו מול חלוננו, והיינו אז שנינו פחות בודדים, נוהב זה צוק כשתיים יונים, כשתיים יוננו, כשתיים יוננו, כן כשתיים יוננו.